שלום, אני גלעד המאירי, אני כלכלן, משפטן, משמאי מקרקעין, ואני מנכ"ל קבוצת אהוד המאירי, שמתעסקת בייעוץ נדל"ן, שמאות. למרות שאני יודע דבר אחד או שניים על ניהול וגם על מכירות, כשאני רוצה באמת להתקדם ולהתפתח, אני פונה לקבוצת סאקסס, לדדר. אני רוצה להודות אישית לאיתן, היועץ שליווה אותי בזמן האחרון בנושא של מכירות, של שיווק, עזר לי הרבה יותר להבין איך להציג את השירותים שאנחנו נותנים, זה שירותים מורכבים, הם לא פשוטים. בזכות הייעוץ המאוד נכון וספציפי לעסק שלנו, אנחנו הצלחנו להתקדם ולבצע פעולה של מכירה נכונה, של הצגה נכונה של הדברים בפני לקוחות. והיום גם אנחנו מוכרים בצורה יותר טובה ויותר רווחית, וגם הלקוחות מקבלים את השירות שהם צריכים לקבל במחיר הוגן. אז אני ממליץ, כל מי שרוצה, קבוצת סאקסס.